צריך איזשהו ידע מוקדם, בין אם זה באומנות, בין אם זה דיברת על תוכנות גרפיות. מישהו צריך לבוא לפה, הוא צריך לדעת משהו לפני? לא. מישהו צריך לבוא קודם כל לדעת בשביל שיהיה לו את הרצון. אם יש לך רצון, כל דבר יכול להיות. כל דבר אפשר לגוע. ואני מאמין, יש הרבה מאוד אנשים שבאים שאומרים, אין לי את האומנות, אין לי את היצירה. אז אני אומר לו, רגע, אולי בבית ספר איזה מורה אמרה לך פעם שאתה לא כזה, ויש לך משהו בתת מודע שלך שאתה לא מודע לזה, אבל אין דבר כזה. יש פה אנשים שבאים מגיל 5 עד 85, ואין בן אדם שאין לו את האומנות, ואין בן אדם שהוא לא יכול ליצור תכשיט. והם לא צריכים ידע במחשבים, בגרפיקה, בשום דבר. כל אחד שרוצה יכול לבוא ללמוד צורפות. כן, תלוי איזה רמה הוא יהיה כמובן. אני מניח שגם פה זה עניין של פרקטיקה. כמה שתתאמן יותר, כמו בכל דבר, תתמקצע. פרקטיקה חד משמעית, אנשים מגיעים, אני קודם כל תמיד אומרת, שנייה, תעשי, זה טכניקה. אומרים לך לעשות קו ישר, תעשה ישר. אומרים לך לעשות ככה, תעשה ככה. בהתחלה, זה מה שצריך לעשות. תקשיב. אם אתה תקשיב למורה ותעשה כל מה שהוא אומר לך, אתה בסוף תצליח. אבל תתרגל. בדיוק. זה עניין של תרגול. זה גם מאוד חשוב להסביר לבן אדם שהוא בא לעבוד, איך הוא בא לעבוד, כן? נגיד אני מסביר לאנשים עכשיו הם באים לנסר. ניסור זה משהו בסיסי בצורפות, אז אני מסביר להם, תשמעו, אתם באים לנגן. אתה לוקח לו את ההתמרה למקום אחר לגמרי, אתה בא לנגן, תחשוב על כינור, על הרעש של הכינור, תקשיב לרעש הזה ולעדינות הזו. אם תעבוד עכשיו בעדינות כמו שאתה עובד על כינור, לא שאנשים עובדים יותר מדי בכינור, אבל הם זוכרים את הרעש, אז פתאום אתה רואה בן אדם, שהוא שומע את הדבר הזה, פתאום אתה רואה שהניסור שלו והאופן העבודה שלו הוא יותר רגוע, הוא יותר... עצם החשיבה והביטוי היפה הזה שאמרת, רק מראה שיש לך האומנות אצלך בנשמה. זאת אומרת, המחשבה שלך היא מחשבה של אומן. אף אחד לא היה חושב על ניסור של מתכת כנגינה של כינור, וזה נורא יפה בעיניי. שזה יישמע חלק, ברגע שאתה שומע את החריקות, אתה אומר, אוקיי, אתה עובד קשה, אתה נלחם. וזה נורא חשוב, האחיזה. אז גם סוג של בטיחות גם. אם אתה מחזיק את זה ככה או ככה, זה עדיין חוזר לאותו נושא, כי אחר כך זה יכול לפגוע בך. אוקיי. אם זה ישיבה, אם זה, אז זה באותו נושא. אז גם באמת להקשיב באמת מה שהוא אומר לך, ותשמע את עצמך, תקשיב, לא הולך לך טוב, תחזור אחורה. ולהתחיל שוב מההתחלה עד שזה בסוף יגיע, okay. מיומנות.